הילה, יופי, הילה בת חמש, חגיגה, בלי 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 עוגה, אין חגיגה, בלי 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 עוגה, איפה, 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 איפה שכחו את העוגה? איפה העוגה? היום יום הולדת סבתא יוכבת, היום יום הולדת אילן, היום יום הולדת, היום יום הולדת יאללה, עכשיו אנחנו מרימים את הילה המדהימה. בואי, כולם רוצים להרים את הילה ואנחנו מצלמים. שלום, הופה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש לשנה הבאה. יבואי לך רבה בן 120 שנה. נראן, רוצה לשאול את השיר שרצית? מה נשמע ג'וליאטה? תודה רבה. אמא, אמא, שלום אמא, תגידי שלום. מזל טוב להילה. מזל טוב. הנה, אוי יופי, זה לבש. לבש. הנה, זה המשך השיר משם. זה השיר החדש. שיר ספניונים. כן, הנה. וואלה, יש פה הרבה על המה, על המיטה. איזה כמה כישרונות יש לנו פה. יאללה, תמשיכו, תמשיכו. הם לא יודעים מה הם מפסידים. אז המרד יותר טוב מכולם בחוץ שם.
אמא של שושי, כל הכבוד. אמא, את לא שרת. לא, לא, אני עושה וידאו. יופי. ג'וליאטה. יפה. עכשיו הולכים להרביץ את העוגה. שמענו שיר... שיר... שיר ארס. כן, יפה. זהו, אין לנו מור. וואי. מזל טוב. מזל טוב לשון. מזל טוב. מזל טוב לשון. מה זה מצלם אותך? עכשיו, כרגע. אונליין. שלום למצלמה. שלום, שלום. לא, הוא עכשיו כל הזמן אומר לו, תגיד לו. לא. תגיד לו. יופי. לא, לא. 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 הנה, הוא אמר לו. לא. הנה. מה היה אומרת לו? יופי, עכשיו. תגיד לו, אומר לו. לא, כל הכבוד. יופי. רגע, מה ליאן, כל עניין? הנה אילה. אילה, אילה, אילה. אילה, תגידי שלום. את כמה אילה? בת ארבע. תראי להם איך את יודעת שאת בת חמש. אה, בת חמש, חשבתי בת ארבע. אז היא התרגלה לגיל חמש, התחילה לספור. רגע, אימא, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. טוב שיש חמש אצבעות, יפה. את יכולה להביא שתי כוסות שם? אני תוצד. טוב, זהו, אנחנו מסיימים עכשיו. כל טוב לכולם, אלא. שלום. לא, לא, זה מי.